היי, שלום לכולם, כאן ניר קופלר, המנהל של אתר גיימניק. אני הולך היום להראות לכם איך להתקין את הפיינטבול מוד. ההתקנה שלו ממש קלה. כמו כל המודים, רוב המודים שנתמכים בפורג', דרך אגב המוד הזה צריך מיינגה פורג', רוב המודים של המיינגה פורג' פשוט נכנסים לתיקיית המודס, כמו שהתקנו את הפלנס מוד ועוד כמה מודים, עוד מודים שונים. טוב, אנחנו בתוך האתר, התחברנו, הולכים אל הממברס אריה. בתוך הממברס אריה יש לנו כאן פיינטבול מוד, לוחצים על הפיינטבול, נפתח לנו את החלון הזה, אנחנו לוחצים על דאונלוד, אחרי שלחצנו על דאונלוד, אז זה נמצא בהורדות, הנה, פיינטבול, מעבירים את זה לשולחן העבודה שיהיה לנו יותר קל לעבוד. עכשיו פותחים את זה, תמיד לבדוק, תראו אם יש לכם נקודה קום, את זה, פיינטבול, כל אלה, סבבה. אוקיי, זה המוד. עכשיו אנחנו צריכים בעצם לפתוח את הדוט מיינגרף, כמו שעשינו בשאר המודים. מי שמשתמש בווינדוס 8 כמוני הולך להתחיל, קליק ימני, כל האפליקציות, הפעלה. עכשיו, לי יש פה קיצור, אז זה לא משנה. כותבים אחוז אפ דאטה, אחוז, אישור, נקודה מיינגרף, אל המודס, לתיקיית המודס, ופשוט גוררים את זה למודס. וזהו, פשוט סיימנו. אחרי ששמנו אותו במודס, פשוט בואו נפתח את המיינגרף. דקה, יופי. פותחים את המיינגרף, נשים את זה לחלון גדול. אחרי שעשינו, הנה, אתם רואים, יש לנו את המודים, בואו נראה. וכן, יש לנו את הפיינטבול מוד, זה אומר שהתקנו את זה נכון. נלך לסינגל פלייר, לעולם הזה של הניסיונות שבניתי בסרטון הקודם. זה כל אלה, זה לא משנה. עכשיו בוא, יש לנו כאן עוד חץ ימינה, לוחצים על החץ, אתם רואים פה פיינטבול, לוחצים על הפיינטבול, יש לכם פה מלא דברים. הצבעים זה לא משנה, זה בשביל קבוצות, אבל למשל, אני יכול ללבוש, בואו נלבש את החליפה דקה, אני אראה לכם איך זה נראה. דקה, ניקח את הדברים, בואו ניקח גם אולי איזשהו רובה, ותמיד צריך כדורים. שיפט, שיהיו לנו הרבה כדורים. וזהו, עכשיו בואו נלבש את זה פשוט. Survival, את התפריט הישרדות. עכשיו בעיקרון, אם אתה לובש נגיד צבע אדום, ויורים עליך כדור אדום, אז אתה לא תיפגע, כי זה לפי הקבוצות. אבל אם למשל אתה תהיה בצבע שונה, כן זה יפגע בך. טוב, אז בואו נגיד, נראה על הטנק. ורואים, זה בעצם החץ. פגענו. בהרבה דברים. שזה פוגע בטנק זה נראה לי חוזר. טוב, לא משנה. טוב, אנחנו בעצם ירינו את הכל, זה פשוט המוד עצמו. אני עכשיו בסרבר שלי, אני יוצר עכשיו סוג של עולם פיינטבול, שכולם יהיו בקבוצות, ואפשר לעשות כזה כמו קרבות של פיינטבול, אבל לא משנה, זה לא חשוב עכשיו. טוב, אני מקווה שנהנתם ולמדתם איך להתקין את המוד פיינטבול, ובכלל איך להתקין מודים. מקווה שעזרתי, להתראות.